שלום לכולם ושלום לכל מי שמנית ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכת. זו התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה בעצם התוועדות לכבוד היום מילול של הרבנית חיה מוסקה, שבעצם הייתה האישה של הרבי, והיא בניגוד לכל הרבניות היום, אז היא לא כל כך אהבה להתפרסם. היא הייתה אישה, היא הייתה אישה מאוד צדיקה, וככל שהיא הייתה צדיקה, אז היא גם הייתה מאוד מאוד שווה. מה זאת אומרת? זה אומר אפילו שפעם, זה אפילו אומר שמתי שהיא הייתה רוצה ללכת למכולת, למשל, לקנות כל מיני דברים, אז הנשים היו מזהות אותו והיו נותנות לה לעקוף את התור. אז אחר כך היא לא רצתה ללכת לחנות הזאת, דווקא בגלל זה. ובעצם אנחנו בתור חסידים של הרבי, אז כמו שאנחנו בתור חסידים חייבים את החיים שלנו בתור חסידים של הרבי, אז אנחנו חייבים את החיים שלנו לרבי, אז אותו דבר גם לרבנית אנחנו חייבים את החיים שלנו. למה? כי א', הסיבה הראשונה זה בגלל ש היא זאת ששכנעה את הרבי בתשי"ד לקבל על עצמו את הנשיאות. כן? היא אמרה לרבי, אם אתה לא רוצה להיות רבי, אז בשביל מה אבא שלי וכל החסידים שלו עשו את המסירות נפש? ואז הוא הסכים וקיבל על עצמו את הנשיאות. והדבר השני זה מ-A-T-V,
מה קרה בין שמבי טייבין לפני זה הדרירתות הרבנית היא גם כן תגיד מה דעתה על כל המשפט הזה. אז היא אמרה, דעתי זה ככה, הרבי, אבא, שזה גם הרבי הזה, שזה בעלה, וגם אבא שלה, וגם הספרים הם שייכים לה, חסידים. וזה בעצם היה המשפט המשפט שקבע את המשפט של הספרים. ויש הרבה סיפורים עליה, על בעצם על כל המצוות נפש שהיא עשתה כדי לא להתפרסם. ואחד הסיפורים זה כמו שסיפרנו מקודם, שכשהייתה עושה קניות אז היו נותנים לה לעבור, אבל מה קרה פתאום? פתאום היא לא רצתה לבוא לחנות הזאת. למה? כי עשו לה כבוד והיא לא רצתה שיעשו לה כבוד, אז היא לא באה לחנות הזאת. עוד סיפור שפעם אחת מישהו שהוא לא היה חבדניק. למה? כי אם הוא היה חבדניק אז במקום שיתקן הוא היה עושה. אז בקיצור הוא לא היה חבדניק. והגיעו לרבנית, והוא הגיע לבית של הרבי והרבנית חיימושקה, שזה ברחוב פרזידנט בקראון הייטס. אז הוא הגיע ואמר לרבנית, אני מבין שאתם לא חבדניקים. אז הרבנית שאלה אותו, למה? איך אתה מזהה? אז הוא אמר, כי אני בא הרבה לבתים של חבדניקים פה, וכל פעם שאני בא אז אני שם לב שבבית
יש הרבה תמונות של הרבי, אבל בבית שלכם אני שם לב שאין תמונות. אז הרבנית אמרה לו, כי אצלנו הרבי הוא בלב. נגיד עוד פעם, לחיים ונגן, ניגון ונמשיך, לחיים, לחיים ולברוכה. Come
לחיים ולברוכת. אז קודם אמרנו שההתוועדות הזאת זה התוועדות שקשור עם ההילולת של הרבנית. אז נגיד משהו קטן ממה שהרבי אמר באחד מהימים של השבעה על הרבנית. הרבי אמר ככה: הרבי אמר בכ"ב שבט תשנ"ב שאנחנו נמצאים עכשיו בתקופה חדשה. מה זה אומר תקופה חדשה? תקופה חדשה. אז הרבי אומר שכבר גמרנו את כל העבודות, גם לצחצח את הכפתורים גמרנו, ואנחנו כבר אוטוטוט כבר בגבלה. וכמו שהרבי אמר לרב מרדכי אליהו על ירושלים, הוא אמר לו שהגאולה כבר עומדת על הדלת והיא מחכה לכל אחד ואחד כדי שנפתח את הדלת ונכניס אלינו את הגאולה. מכ"ב שבט תשנ"ח, ככה הרבי אומר, אנחנו כבר עברנו לתקופה חדשה, עברנו לתקופה של הגבלה, כן? שבעצם בכ"ב שבט תשנ"ח ממחת עד תושנים בית, כמה שנים זה ממחת אחד, ממצאת בשתיים, מן שלון, מן אלף לארבע, מן בית לחמיש. אז אחרי חמיש שנים הרבי יודיע לנו ומכף בית ועטוב שממחק, שזה היה לפני 30 ומאה שנים. רגע. אז השנה הזאת זה השנה ה-33.
לרבנית חיה מוסקה. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות לכבוד הרבנית חיה מוסקה. בתקווה גדולה שנזכה כולנו ביחד עוד בדקות האלו להתוועד עם הרבי כמובן ועם הרבנית חיה מוסקה ועם כל הרבים ועם כל הצדיקים בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד ממש. אמן. לחיים ולברוכת.